האור זה פה, כן, חצי סיבוב שמאלה, אל תשכח. פה יש לך הכל קונסרבי, מה שצריך, DVD שלא יהיה משעמם. בוא, בוא, הנה, זה מקלחות שם, זה פה. נפתח למיטה, מזרונים ספר, תאורת חירום, טלפון, בדיוק חיברתי את הקו, ולמקרה שיש כימי, במידה ויש חשש לכימי, ומצבנו יש חשש לכימי, לך תדע, לוחצים פה בשניהם, זה מפעיל את המערכת סינון אוויר. זהו.